מצליח לעשות פוקוס? לא יודע. זה נראה טוב? אני איבדתי את זה. מה איבדת? תעמוד במקום אחד, לא זה זה. אני טס, נו מה, הנה אני בא למקום אחד. רואים טוב? רואים בסדר, סביר. צריך להביא את המצלמה באוטו, אם אתה... הבעיה שהמצלמה באוטו מצלמת, כאילו הוא מצלם ביום. יש לך ישן לילה. שטויות, רואים משהו. צריך לקטוק וואד. טס ו... ונוזין. No